אסטרטגיה ויזמות נמצאות בכל מקום, אצל כל אחד, אם זה האדם הפרטי ואם זה הארגון, ודאי גם המדינה, ואני חושב שיהיה מאוד מאוד מעניין לראות את החיבורים שאנשים עושים ואיך דבר כזה יכול לקדם אותם. מה שמייחד את ההתמחות באסטרטגיה ויזמות עסקית בקריאה האקדמית אונו זה אקדמיה יישומית. זה אומר תיאוריה מעמיקה תוך חיבור לפרקטיקה ועדכניות. למדתי בקריאה האקדמית לפני כשלוש שנים. מנהל עסקים, MBA, התמחות באסטרטגיה עסקית. אבל כשהלכתי לחפש מוסד אקדמי, אז חיפשתי באמת אה, את ההתמחות הספציפית הזאת, ולא לכולם היה בדיוק מה שרציתי. העלויות שהתאימו לכיס שלי, המיקום הגיאוגרפי שאני אוכל לשלב משרה מלאה, בכל זאת. אה, תוכנית לימודים שמשלבת פרקטיקה, היה לי מאוד חשוב תכלס, במיוחד שאתה מתעסק עם זה. אחד הדברים היפים שקורים בתוך המכללה זה שאנחנו תואמים קצת בטרימסטרים הראשונים מכל ההתמחויות, ואז באמת מקבלים את ההחלטה הנכונה שלנו. בסופו של דבר הבנתי שיש דברים שיש להם פיינטיוניק, שיש דברים שבכלל לא ידעתי, שיש דברים שהם השלימו לי את כל הפאזל, וזה בסוף, על זה יקום ויפול הצלחה, גם של עסק, גם הצלחה אישית, שאתה באמת מבין ורואה את כל התמונה הכוללת ולא רק חלק בתוך הפאזל. כמה שנים עם התמחות באסטרטגיה. כסטודנט פה בקריה קיבלתי כלים שעזרו לי אחר כך לעשות את השינוי בחברה ואת התוצאות רואים ממש בפועל. רוב <תובע> העסקים הקטנים, הבינוניים בישראל, הם לא סובלים מאסטרטגיה שגויה, הם פשוט סובלים מחוסר אסטרטגיה. ופתאום לבוא ולחשוב בצורה של אסטרטגיה, של כיוון, זה ממש פותח את הראש. תדמיין את הענף שלך כארגז חול. הילדים יוצאים בגן בהפסקה, הולכים לארגז החול, וכל ילד בוחר לעצמו את המיקום. תחשוב איפה כדאי לך לבנות את הארמון הכי גדול. לאו דווקא איפה שכולם נמצאים, יכול להיות שיש מקום אחר. כשעושים שינוי והשינוי האסטרטגי הוא תמיד מלווה בשינוי ארגוני, בשינוי ארגוני תמיד יש גם התנגדויות. בסופו של דבר, מכולם צומח טוב. גם אם יש את האנשים שכולם בטוחים שאין להם תחליף, והיו לנו לפחות שניים כאלה, מנהל הייצור ומנהל השיווק, עליהם עמדה החברה. בסופו של דבר, לכל בן אדם יש תחליף. אני בוגרת אה, אה, מנהל עסקים בהתמחות באסטרטגיה ויזמות, ואני ממש הצלחתי אה, לשלב אה, מהעולם הלימודי לעולם הפרקטי. אני חייבת, חייבת, לא רק להיות מנהלת, אני צריכה להיות גם מנהיגה. אני צריכה לסחוף אותם אחריי, אני צריכה שהם יאמינו בי, שהם יאמינו בדרך שלי. בלי זה, זה פשוט לא קורה. אי אפשר לעשות שינוי. מההתמחות של אסטרטגיה ויזמות, זה שמה שהיום נכון, לא אומר שמחר הוא יהיה נכון. ולכן הגמישות הזאת, הכל יכול להשתנות, ואני מוכנה לכך, אני בנויה לזה שמחר אנחנו מתחילים עם מזגני TCL ויכול להיות שזה ישנה לי את כל מערך השירות, אני אתאים את עצמי למציאות הזאת. אי אפשר לגלות את המתכון, אפשר להבין בדיוק מה זה, אבל מרגישים כשזה קורה. איפה הרגשתם את האקסטרה הזה שעשו בשבילכם, אקסטרה מייל? ואמרתם, וואי, איזה חברה מדהימה. באמת, הם עשו משהו שלא ציפיתי שהם יעשו. ישראל שהפכה, וכולם יודעים, מכירים אותה בתור סטארט-אפ ניישן, יש לה את ההזדמנות בחמש עשר שנים הקרובות להפוך מסטארט-אפ ניישן לאופן אינוביישן ניישן. זה אומר שכל התאגידים הרב-לאומיים שהם חפשו איפה להקים את מרכז הכובד של האופן אינוביישן שלהם, יבואו לישראל. ישראל היא כבר מזמן לא רק סטארט-אפ ניישן, היא בעצם R&D אופוריישן ניישן. אני רוצה להראות איך uh, חשיבה אסטרטגית שזה דבר שאני חי אותו, הצליח uh, uh, להביא אותי לפסגה הכי גבוהה בעולם מחוץ לרכס העימלי יכול מאוד מאוד לעזור לאנשים שנמצאים למטה בארגון שלא לגמרי מבינים מה התמונה הגדולה פה וזה כמובן תפקיד של מנהלים כל מי שעוסק בניהול זה בעיניי האתגר הכי גדול שלו. בעיניי משאב הליבה הקריטי של ארגון זה אנשים יש ענפים שזה יותר קריטי יש ענפים שזה פחות קריטי ואני ממליץ לכל אחד מכם בהחלטות שלו במה שאתם מנהלים פשוט לא להתפשר זה יכול לגעת בסיפור של את מי לגייס ואת מי לא את מי לקדם ואת מי לא את מי להזיז בתוך הארגון וממי להיפרד ואני מאחל לכל אחד מכם שיכבוש את הפסגה שלו פסגה לא חייבת להיות בגובה 7000, היא בכלל לא חייבת להיות בגובה